לפניכם חלק משיחה שקרתה באמת. הלו. שלום, יפית? כן, מי זה? יפית מקבוצת שפיטה? כן. אהלן, אין לי ספרים, אני לא... מי את זו? יודעת מי את מדברת? לא, אני לא... זאת יעלה ממרכז דרך. אנחנו התקשרנו לבשר לך... לא, את עובדת עליי. לא, חמודה, תקשיבי לי עד הסוף. אנחנו התקשרנו לבשר לך שאת זכית להדריך בסמינר. אוקיי. סמינר בסולם צור, זהות רגע, יהודית. אני פותחת היום. ממש השנה. כן, ממש באיזה השנה. רגע, איזה מוזיקה שם. מה? תמיד אני מתרגשת מהשיחות האלה, כן? כן, בינואר. 3 ימים פלוס יום הכנה. די. כן. וואי, את לא מאמינה, זה בא לי כל כך טוב עכשיו, אני בדיוק מחייכים שלי עם בריזה בטיול, ואני אגיד לזה בדיוק מה שאני צריכה. בכיף, זה לשנה מאיתנו, בכיף, אז שנה טובה. טוב חבר'ה, פעולת שוקולד, אתם מוכנים? יאללה בואו נתחיל. יאללה, יהיה כיף. מעולה, קחו את שנות המחנות העולים. מה? תחו בעמוד 25. מה זה שנות ג'יופה שוקולד? פעולת שוקולד. פלאפונים. שנייה, לענות. הלו. שלום, דוד. כן. מדברת יעלה ממרכז דרך. יעל המרכז דרך? נכון. יואו! ביי, זהו, נגמרה הפעולה. כן. אני בעיקר נורא בעומס עכשיו, אני מרגישה שכל העולם עליי ועל הכתפיים שלי, והחניכים והבעיות שלהם, שנייה, זה מתוך נערה, אני חייבת לענות. שנייה. הלו? שלום, מדבר. כן. אהלן, את יודעת מי מדברת? לא. מדברת יעלה ממרכז דרך. יעל ממרכז דרך? כן. כן, אז את הולכת להדריך בסמינר. כן, זהות יהודית. לא, איך אני שמח בשבילך. Where you think you're going?